אחד הסעיפים הכי חשובים שיופיעו בהסכם השכירות שלכם הוא סעיף יציאה. הסעיף הזה רלוונטי גם אם אתם הסוחרים של הנכס וגם אם אתם הבעלים של הנכס. מה זה אומר סעיף יציאה? זה אומר שאם אני היום סוחרת נכס לתקופה של שנה או שנתיים ונקלעתי לאיזושהי סיטואציה שאני צריכה לצאת מהנכס, בשביל זה נועד סעיף יציאה. סעיף יציאה קובע לסוחר כי הוא יכול להביא סוחר אחר במקומו שיחתום על הסכם שכירות חדש מול הבעלים עם אותם תנאים בדיוק, באותו סכום שכירות ועם אותם ערבויות פקדונות, כל מה שכרוך בכך. מתי נכנסת הבעיה? שהסעיף הזה הוא לא מספיק מפורט, ואז בעצם לבעלים שלי קיימת אופציה להטיל זכות וטו על כל סוחר שאני מביאה, ואז בעצם נכפה עליי לשלם את כל דמי השכירות עד לתום תקופת השכירות. הסעיף הזה הוא חשוב גם במידה ואתם הבעלים של הנכס, כי לפעמים קורים מקרים שאני פתאום צריך למכור את הנכס, פתאום אני נזקק לכסף. במקרה כזה אפשר לקבוע בהסכם כי יש התראה של 90 ימים, 4 חודשים, כמובן הכל תלוי לפי המקרה, שאני יכול להוציא את הסוחר החוצה מהנכס ואני יכול לחזור לקבל את החזקה בנכס. עכשיו הסעיף הזה הוא מאוד מאוד חשוב, ותבדקו שיש לכם את הסעיף הזה בהסכם שלכם ושהוא מפורט ככל שאפשר, בכדי שלא תיקלו לאיזושהי סיטואציה משני הצדדים שנכפה עליכם לקיים את הסכם השכירות למרות שאתם כבר לא יכולים לעשות את זה. בהצלחה.